נגד האוס. בונג'יה, בוקר טוב לכולם. נעלמנו לכמה חודשים, אתם שמתם לב. יש כמה סיבות לדבר הזה, גם אני עשיתי קורס מדריכים, תודה לאל סיימתי אותו לא מזמן. אתם תראו את זה גם בוולוג. אני הולך להוסיף לכם כמה צילומים שהספקתי לעשות, בעיקר בסוף הקורס, ביום האחרון. תראו קצת כמה אנשים היינו והכל. וחוץ מזה, היה לי רצף של שתי פציעות, מתיחה עם מיקרו קרעים בגיד הפנימי של המרפק. עשו לי וויזרד, אני הייתי יקשן קצת, ואז היה פופ רעש רציני מהרצועות. הייתי צריך איזה משהו כמו חודש לעבור שיקום, ואז כשהרגשתי שזה כבר עובר, פתאום קרה לי משהו בברך, קרע דרגה א' ב-LCL, שזה הרצועה החיצונית, שמחזיקה את הברך מלהיפתח החוצה. נעשה תהליך של שיקום, ואתם תהיו איתי. ולאט לאט נחזור לשגרה של לעלות לכם פודקאסטים ובלוגים. הכל בסדר, בסוף זה הכל עלינו. צריך ללמוד איך לא לפצע כל כך הרבה, וגם כשנפצעים, איך אנחנו ממשיכים להתקדם והכל. וגם היום אתם תראו איזה אימון שאני ואבי עשינו. היה אחלה אימון, מעניין מאוד. נתראה בדוז'ו. אוס. תוך כדי העריכה פה, של הבלוג, ושמתי לב שלא הסברתי כלום על שום דבר, על הקורס. עברנו קורס, מינואר של כל החלק המדעיים והכל, אז היה ארבע זום, לא כל כך מעניין. וכשהגענו לחלק המעשי, עשינו ככה משהו מצומצם. היה ממש מעניין דווקא, התחלנו להכיר כל מיני אומנויות לחימה, התחלנו להכיר כל מיני אנשים מעניינים מכל מיני תחומים. עברנו כל מיני חוויות ביחד וכל אחד הבהיר את האימון שלו. כל אחד נתן את הדגשים שלו מהטכניקה ומאיפה כל אחד הגיע, שזה היה נחמד, זה היה מעניין. ראינו חבר מהשושיצו היפני, היותר מסורתי, לא לצחוק עליהם חברים, הם בסך הכל אנשים טובים. עכשיו צחוק עם הצידה, אתם תראו, החלקים שאני צילמתי של הסוף קורס, זה היה חזרה גנרלית כזה שבסוף עשו הצגה, ובגלל הפציעה שלי בברך, אני לא יכולתי להשתתף בהצגה, אז צילמתי אותם קצת, שיהיה איזה קצת חומר, נעלה את זה לבלוג, וזה מה שאתם תראו מעכשיו. אין שם הסברים, אתם לא תראו את הקורס עצמו, אתם לא תראו מה עברנו, אתם לא תראו על מה דיברנו. בקורס חולקנו למקצועות, מי שקרב מגע עשה אצל אבי, קפואר היה להם חבר'ה משלהם, עם רכז משלהם, קונג פו וככה הלאה. אנחנו היינו עם איתי לבוביץ', אחלה גבר שבעולם. לא הכרתי אותו לפני זה, ובטוח עוד אנחנו נעשה שטאפים ביחד. וזהו זה, יאללה, תהנו. אוס!
תגיד שלום. מוכן לפוהדיניה? למה אנחנו הולכים לעבוד? משהו חדש. בוא נראה אם זה מסתדר בכלל. זאת אומרת, בוא נתחיל לשחק עם העניין של האחיזה, כמו שעשינו אתמול. נשבור לאחד לשני את האחיזות. ואז אחר כך נפעיל שעון ונתחיל לחפש יותר. אתה יודע, כל מיני שליטות, עם העניין של האחיזה, ואז אתה שובר ואז נחפש מחלצות. אבל בלי הרגליים, כאילו רק ידיים, פלג ופריון, כפיים, קשה. בוא ננסה, בוא נראה. לאט לאט. סיבוב תמיד טוב. כן. טוב זה, אתה חושב? למרות שהידיים הפוכות, כן, אבל... למרות שזה טוב, הידיים הפוכות. כזו אני יכול לדחוף ככה, אז נעבור לכאן. כל הזמן תחשוב רק על האחיזה. נשבור ונתקדם מבחינת האחיזות. מה? ופה. זה היה פה לפי. לא. נחפש קצת הכנעות. רק עם הידיים, אבל... זה לא באמת... לא נראה לי... לא, בוא נראה... בוא נראה מה יצא, אבל... הרעיון הוא... בלי זה, אחי. כן, גם עם הכניסות. בסדר? זה לא באמת... זה לא מעלה שושיצו מעלה, אנחנו יודעים. אבל כשאנחנו פצועים, אנחנו צריכים לחשוב על מה שאפשר.
בחיים עשינו כל כך הרבה זמן, אין פייט אחי. אני מרגיש את זה בדיבור. טוב, אתה יודע? אני חושב שזה האימונים האלה, שמספיק שאנחנו נוסיף סיבוב כזה של 5 דקות כל אימון, אחי, האין פייט שלנו הוא מטורף. כן, בטח. גם התגובה, כאילו, לתשובה אלה. והאין פייט זה אגרסיבי. אתה יודע מה שמתי לב אבל? יש לך יתרון רציני בתפיסה של הרפל, בגלל השודור. הכניסות שלך מלמעלה... כן, זה מפתיע, שמתי לב. אוסה! לאורך כל הסקל, אחי, בכל הדברות, כן? כן. חוץ מהאגודל. חוץ בגלל שהאגודל הכי חוץ בכלל. פגד האוס. שימו לב. חזרנו, לאט לאט. לאבי המלך, אתם כבר מכירים. היום עשינו אימון בעיקר על האחיזה, בגלל הרעיון של זה, זה היה פציעה. יש לי קרע דרגה א' ב-LCR, של ברך שמאל. אבל אי אפשר להפסיק להתאמן, נכון? נכון. אי אפשר. אז חשבנו, הגענו להחלטה לעשות ככה איזה אימון טוב לאחיזה. והנה לכם. אוס. אוס.